בראש חודש ניסן מקיימים ומנציחים את כל הנשיאים וראשי הממשלה בראש חודש ניסן. זה ראשון למעשה בראשית, כמו שנאמר במסכת תענית בתלמוד הבבלי, וזה גם לא רק יציאת מצרים שיש בחודש הזה, גם באלף בניסן הייתה את יציאת גלות בבל. והדבר שאני הכי אוהבת באלף בניסן זה שזו הפעם הראשונה שאהרון ובניו מברכים את עם ישראל באהבה. וזה ממש מה שאנחנו זקוקים. אז רגע, בואי נדבר. קודם כל ישב פה במוצאי שבת עורך הדין אפרים דמרי ואמר, בסיסה זה בסיס השם, בגלל למעשה חוגגים את הקמת המשכן. נכון, אז בעצם בסיסה זה תערובת, כן. שיש בה חיטה, שעורה, שהם כלואים ותכונים, ועליהם שמים צימוקים ושקדים, ולוקחים שמן ומפתח. האם הבית מחזיקה את הקערה מלמטה, אצל הטריפולטאים זה ככה, אצל הטוניזאים, כמו שרואים מדי פעם, עושים את זה כולם עם האצבעות, אבל אצל הטריפולטאים מחזיקים את הקערה למטה, שמן ביד אחת, וכל אחד ואחת, ממש עוברים אצל כולם, כל אחד מברך לחישה סודית, כישופית כזאת, מיסטית, שאומרים, הפותח בלא מפתח, הנותן ללא תמורה, תיתן לנו וניתן משלנו לאחרים. זה בעצם הבנה שכל אחד בעולמנו, ולא רק אני והמשפחה שלי והקהילה שלי, כל באי העולם רוצים לחיות חיים של פרנסה, חיים של טוב, של שפע. ובראש השנה, שהוא א' בניסן, יש לו סגולה לכל השנה לבקש את השפע הזה ואת הפרנסה הזאת. זה חג שהוא נחגג באופן סודי, בבתים, במשך מאות של שנים. בגלל שהצאצאים של טריפולי, טוניסיה, ג'רבה ואלג'יר הם אנוסים. ומכיוון שהם אנוסים, אז הם היו חוגגים את זה בצנעה. וזו גם הייתה הדרך להודיע שבעוד שבועיים, תזכרו, בעוד שבועיים אנחנו חוגגים את פסח. והם היו סוגרים ממש את הדלתות, מגיפים את התריסים. אין דבר כזה שבן משפחה נהדר. גם אם יש ביניהם מחלוקת, בין אחד האחים והאחיות, אין דבר כזה. זאת אמירה שכולם צריכים להיות. אנשים מדליקות נר שנקרא קנדיל, שהוא מלא במים ותכשיטים, ולמעלה שמים שמן זית ופטיליות, לפעמים כמספר הילדים. וזה זכר לכך שאנשים היו הראשונות לתרום את התכשיטים שלהם לייסוד המשכן. בניגוד לחטא עגל, שהם היחידות שלא הסכימו לתרום את התכשיטים שלהם לחטא העגל. אז התערובת הזאת הופכת להיות כמותית, וגם אומרים שבאלף בניסן נוח יצא מתיבת נוח ואז היא הייתה יבשה והאדמה הייתה כמותית, וזה גם בסולת בלולה בשמן כתית בנו את המשכן עצמו. עושים איזה כופתאות ואוכלים את זה. הכל מתחבר להכל. וזה טעים לחלק, ולחלק זה חולי.